למה לא לאכול את העוגה? כי אני בדיאטה? אבל בגלל הדיאטה כדאי שאני אוכל את העוגה. רגע, אני בדיאטה. למה בגלל הדיאטה? זה כאילו אותי משקל. לכן כדאי שאני אוכל את העוגה לדוגמה. אם אני לא אוכל את העוגה, אני אשאר רעב, ואז אני אוכל עוד... לדוגמה, לדוגמה, שמעת? נכון, זה בדיוק מה שרציתי להגיד. זאת אומרת, כן, אם אני לא אוכל את העוגה, אני ארגיש עוד יותר רע בחיים, אז אני עוד יותר יהיה מבואס, אז אני עוד פעם, עוד פעם, אני אשמין עוד יותר. אני אוכל את זה, ואני אהיה מרוצה. אתה אומר, נכון, אבל יש גם את הצד ההפוך. או שאני אוכל קצת, איתם. אני רוצה להסביר לכם משהו. יש. מה עושים פה את הקטע הזה שכאילו, אני בדיאטה, סתם לדוגמה, אני עכשיו הפסקתי לעשן, ופעם מישהו מציע לי לעשן. סתם לדוגמה, נכון? נכון. רגע. למה שאני אשן? רגע, תעצור, יפה. הוא הפסיק לעשן, מישהו הציע לו לעשן. למה שאני אשן? עכשיו קרה. רגע, שנייה. עכשיו, באופן כללי, זה אחד. אבל לא באופן פרטי. זאת אומרת, באופן פרטי, אני מבין שלא טוב שאני אשן. באופן כללי, אני מבין שזה אחד. נכון? אבל אני אומר שיש מצב שבו אתה אומר, גם באופן פרטי, אני מבין שזה לא משנה, ואף על פי כן, אני בוחר לעשן או לא לעשן. אתה מבין מה אני אומר? אני מצליח להבין שבאופן כללי, זה לא משנה. באופן כללי זה לא משנה. שום דבר לא משנה. כן. באופן פרטי, זה כן משנה. זה מה שאתה כרגע מבין. שזה לא משנה באופן פרטי, זה קצת... נכון, דוגמה. אני רוצה לדוגמה. הנה, הסיגריה שלו. לא. על הסיגריה, הוא מצד אחד, הוא אומר, הפסקתי לשם, אני אקח עכשיו סיגריה. אני רוצה שאתה תמיד תראה את כל היתרונות שיש בלעשן. בטח, אני רוצה. מה? אני רוצה. לא, רגע, רגע, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. מישהו רוצה שהוא יעשן. אז בצד הרע אומר, הפסקתי לשם, אני אשן עכשיו. רגע, חכו. מישהו אומר לו, הוא הפסיק לעשן, נגיד. מישהו אומר לו, תעשן. עכשיו. זה נקרא, עכשיו הוא אומר, אני יודע שאני לא צריך לעשן, לעשן זה רע, לא לעשן זה טוב, הוא בנפרדות, עכשיו, אז איפה האחדות שלו? האחדות שלו היא כללית, באופן כללי, אני יודע שאני אשן, לא יודע שזה רע, אז אני אמות, אז אחד, לא משנה, בסדר? באופן כללי, אבל באופן פרטי, תראה, אבל זה משנה, יפה, ולכן חוות האחדות שלך היא פחות חזקה. למה פחות חזקה? כי אתה אומר, זה אחד, אבל רק מצד המקיף הכי רחוק. אבל מצד שלנו, תקשיב, זה לא אחד, זה נפרד. אתן לך דוגמה. בואי אתן את הדוגמה של השקל והשקל. בן אדם משלם בשקל, יש לו שקל ושקל. הוא אומר, באיזה שקל ישלם? זה אומר, מה זה משנה? אבל כשהוא אומר, מה זה משנה, זה לא מתוך זה שזה לא משנה. מתוך זה שזה לא משנה. זה נקרא שהוא חווה את האחדות בפרטיות. זאת אומרת, אולי לא אכפת לי מה קורה בסוף, אם זה משנה או לא משנה בסוף. פה, עכשיו, זה לא משנה. בשקל, אני כן אותי. רגע, אני רק רציתי להראות שכשבן אדם אומר, תקשיב, השקל הזה והשקל הזה שניהם טובים לי, והוא חווה אחדות. וואה, שחרור, באמת שקל ושקל זה אותו דבר, אחדות. אבל הוא כל כך חווה אחדות שהוא לא יודע שווה אחדות, כי הוא לא חווה מלכת חילה לצמצום. בכל מקרה. שהוא חווה אחדות, הוא לא חווה אחדות כי בסוף זה לא משנה. עכשיו, השאלת השאלות היא, ואז האחדות שלו יותר מוחשית, עד כדי כך שהוא לא מבין. מה זאת אומרת שזה לא משנה? ברור שזה לא משנה. כי הוא כל כך נמצא באחדות, במקרה הספציפי, בצורה הזאת, הוא רואה צורה, צורה חווה של מחדק לגלל, הוא חווה של אחד, שהוא אומר, מה החידשת לי שזה אחדות? כי אם אתה אומר, תראה, באופן כללי, זה אחד, יש פה חידוש. כי זה לא טוב, זה טוב, ובאופן כללי זה אחד. אז אנחנו מבינים שבכלליות זה אחד, יש לנו חידוש. אבל יש לנו שאומר, לא, אבל בפרטיות זה גם אחד. אז בשקל והשקל... אני אתן לכם עוד דוגמה. מקובל עליי. עכשיו אם אני רוצה לשתות פה איזה מיץ. כן. אני מחזיק את היד, מה שאני אקח, בסדר גמור. אני רוצה, אני רגע רוצה להגיד עוד דבר. אם בן אדם יצליח, אתה הבנת אותנו? מה? אני אמרתי, כן, הבאתי להם תסביר שאתה יכול לדבר לעשות משהו עם חוויה כביכול שאתה אומר אחדות בכללי ויש אחדות ואתה עושה את הדבר אבל אתה לא חווה את האחדות בעשייה עצמה בדבר עצמו ומה זה אחדות בפרטיות? לחוות את הדבר עצמו שכמו שאתה חווה כאילו כמו שמחה איפה אתה רוצה להזים את הכיסא אתה מעושים פה פעולה של פרזה בעשייה עצמה, אתה חובר את הפרטיות. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו. רק מי שהשכל שלו חווה את כל הפרטיות באחדות,
רק הוא באמת חווה את האחדות בכלליות. אסביר לכם טוב. אני, הוא שאל אותי מה הרקע שלך, נכון? אני לא הגעתי לזה שהכל אחד בכלליות. אני קודם כל הגעתי לזה שזה אחד בפרטיות. אז גיליתי, וואלה, תראה, הפרטיות הזאת, המקרה הספציפי הזה שחשבתי שהוא שונה, רק זה אחד. וגם זה אחד, וגם זה אחד, וגם זה אחד, וגם זה אחד, הכל אחד. תבין? אז אתה אומר, תקשיב, הבנתי שהכל אחד, אתה באמת מתכוון שהכל אחד. כי לא בדקתי את הכל, ראיתי שהכל אחד. זה לא תקשיב, אתה יודע, לא בדקתי, בדקתי באופן כללי שהכל אחד, ועכשיו נשארתי פה עם הברדת. לא, לא, זה בדקתי אחד, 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 לא, עד שלא מצא, רגע, עד שלא מצאתי שום דבר ושום הבדל בין שום דבר ושום דבר, וכשלא מצאת שום הבדל בין שום דבר ושום דבר, אתה אומר, תראה, וואלה, תראה, הכל אחד. ואז כשאתה חוזר לפה, ושיש לך רשימו של אחד, זה אחד אחד. לא אחד, תקשיב, באופן כללי הבנתי שזה אחד, ועכשיו אני פה מסתובך. אתה הבנת מלמטה ללמעלה, אנחנו מבינים מלמעלה ללמטה. נכון, כי אני מקצר לך, נכון, תקשיב, תקשיב. אבל אני רק בא להסביר שהגיבוש, אתה יכול להגיד מהצד של הלמעלה, זה לא משנה מה קורה למטה, מה אכפת לי כמה הבנת איך הבנת, הבנת? שבכללי זה אחד, מה זה משנה מה הבנת? אני לא יודע אם אתה באמת מקצר. לא, תקשיב, אני חושב שזה מקל עליך את הדרך. יש לך את זה מקל. אתה עושה עכשיו השאלה שלי כזאתי. איך אני חווה את הפרטיות, איך את האחדות, את האחדות, למעלה הבנתי. זאת, רגע. הסיבה שאתה הבנת אותה ככה, זה כי לא הבנת את כל הפרטים. אני אומר, הבנתי ככה, לא, תקשיב. אתה מפריק בין ההסקה והרדות הזאת כבר. אין הבדל ביניהם, אבל. לא משנה. בקיצור, בואו נשאל את השאלת האפס. איך אני חווה את הפרטיות כאחדות? את האחדות בפרטיות. שתי דברים, כאילו. את האחדות בפרטיות. כן, דני, עכשיו מישהו אומר לי, שמע, שי, בואו תתחיל להזריק הרואים. איך אני מקבל את זה שזה טוב כמו רע. זה מצוין, סתמים זה דבר טוב. אני אסביר. אז קודם כל אני רוצה להזכיר משהו, תתרכזו טוב, תרכזו. אם אני, לדוגמה, או מישהו לדוגמה, היה מבין שהכל אחד בפרטיות, אבל בשלמות, הוא לא היה קיים. הוא היה מדבר איתך כל הזמן ולא מפסיק. אל תגדירי, אולי הפוך. תקשיב טוב. אם היית באחדות על כל דבר ודבר, עד לפרטי פרטים ולא רק באופן כללי, אז בעצם לא היה לך שום מקום לחוויית נפרדות. זאת אומרת, חוויית הנפרדות אפשרית רק כשאני זוכר שבאופן כללי זה אחדות ופה זה לא אחדות. זאת אומרת, אם אתה תגיע למצב שתחשוב שלהזריק הרואין זה טוב, תקשיב טוב, אז תחשוב שלא להזריק זה גם טוב באותו מידה, אתה לא בטוח שאתה יכול להיות שלא תזריק בכלל, כי אם זה צריך באותו מידה למה לשנות? אני לא אשרוב בך. לא, נכון, לא יהיה שום שינוי. אני אומר שגם בזה צריך צמצום. נכון שרצוי שתחווה את האחדות בפרטיות, שבכל דבר ודבר תבין למה זה נכון ולמה ההפך שלא נכון, ולמה זה נכון ולמה ההפך שלא נכון, אבל גם זה צריך עד צורה מוגבלת. ותכף אני אסביר הכל איך. כי אם אתה עד הסוף, כי אם אתה בכל דבר ודבר, עד סופו תמיד תבין למה הדבר היפוכו נכון, אתה עוד פעם תהיה מנוטרל לגמרי. האפשרות לקיום חיים נורמטיביים במחאות, זה רק בזכות זה שאתה לא מבין עד הסוף תמיד למה זה אחד. אלא שאתה באופן כללי זוכר שזה אחד. כמו שאתה משוכן את האחד הצד. כן. אתה אומר בוא נאמין לזה, בוא נזרום מזה שזה לא אחד. עכשיו, במה זה תלוי? רגע, מה הבנת? מה הבנת? יש מקיף כולל שבתוכו אתה רואה את הכל כאחד חווה אותו, ויש מקיף פרטי שהוא תתים כאלה, הוא הממלא של המקיף הגדול. אל תשחקי לי מילים, זה ממלא מקיף. טוב, אני תשחקי את המילים, יאללה. למה? כי אז יש לי את המקס לנסות להבין אותך. ואז לכל חוויה שאתה מגיע, אתה בא לא מתוך המקיף הגדול, לא רק מתוך המקיף הגדול, ואז אתה בוחן כל דבר מתוך הבנה להגיע שגם לעשות את זה וגם לא לעשות את זה, זה אחד, ואז אתה בוחר אף על פי כן אם כן לעשות את זה או לא לעשות את זה. ורק כשאתה מגיע להבנה
מלאה של המקיף הקטן, של כל המקיף, של כל הפרטיות, כל הפרטים שהם אחד, אז אתה יכול באמת לחוות את האחדות הגדולה ולהפך. בשלמות. בשלמות ולהפך. כי אם עלית לאחדות הגדולה קודם, וחזרת משם עם רשימו, עדיין, אם חזרת עם רשימו של אחדות, ועם זה אתה הולך לכל פרט ופרט, עדיין גם שם תוכל ליישם את זה אולי יותר טוב מאשר אם תבוא מלמטה למעלה, ומלמטה למעלה גם. תראו, מה היתרון של מה שאנחנו מסבירים פה? שכשאתה מחפש, אתה לפחות יודע את הכיוון. לפחות יודע, תקשיב, זה החוקיות, בוא נראה איך זה מסתדר. אתה כאילו פה, רק נשאר לך לאמת. בוא נבדוק, סיפרו לי ככה, בוא נראה אם זה נכון או לא, וואלה נכון, בוא נראה אם זה נכון או לא, וואלה נכון. אתה כאילו רק אתה נשאר לך לאמת את המידע, אתה לא צריך לחפש אותו מחדש. כי אם אתה במקרה הכללי, בסדר, בוא נראה, הנה, יש לי ספק, בוא נראה איזה מתלבש, בוא נראה איזה מתלבש. זה אכן קיצור. בסדר, בסדר, זה מקצר, זה מקצר. אתה לא צריך לחפש את הנוסחה הכללית, כי יש לך אותה, עכשיו אתה רוצה מרחק. אני הצלחתי להבין, איך אתה אומר את האחדות למעלה, עכשיו אני רואה שבאה לי, ועכשיו התארתי לי את זה מה שהיה לי. אתה לא יודע, אני טוען, יש מלא אנשים, עכשיו נגיד לזה משהו, יש מלא אנשים שמסתלבטים עליי, שנייה רגע, ואין לי בעיה שהסתלבטו עליי, וטוב שכך, אבל שנייה. יש מלא אנשים שמשחקים אותה, אנחנו הבנו שהכל אחד, הבנו שהכל אחד. עכשיו, השאלה היא, עד כמה הבנת את זה לפרטי פרטים? הבנתי שזה אחד. הבנתי שזה אחד, וזה לא מעניין אותי יותר. כי אתה לא יכול לעשות... השאלה היא, עד כמה בפרטים... אתה לא יכול לעשות את האימות. את האימות, אתה לא יכול לעשות. תקשיב. לא, רגע, אני רק בא להגיד... אם הם היו באמת מחוברים עם תחושת האחדות, הם גם לא היו מסתלבטים עליך, כי גם אתה אחד איתם. לא, עזבית, אל תתפסיד לי למילה, אני רגע בא להגיד, מה אתה פונה להבין שזה אחד בעיניי? ברמה. שזה לא משנה. לא, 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 זה באופן כללי, להבין שזה לא משנה באופן כללי, להבין שזה אחד פירושו, שכשאת רואה טלוויזיה, נגיד, ויכוח פוליטי במשט, להכניס את המשט, לא להכניס את המשט, את כאילו רואה את הלבוש החיצוני, את רואה את הוויכוח שמאחוריו, את רואה את הוויכוח שמאחוריו, את רואה את הוויכוח שמאחוריו, עד שאת מגיעה לראשון. ובכל דבר שמספרים לך סיפור, לדעת, הפילים באפריקה עכשיו שוקלים להעביר אותם לאוסטרליה. כשאת שומעת את הסיפור, את כאילו רואה מה יש מאחורה, מה יש מאחורה, עד לאחד. זה נקרא שהבנת האחדות. אם את אומרת, תראה, הבנת באופן כללי שזה אחד, אז הבנת באופן כללי שזה אחד. ויש... אבל זה תליחה גדולה לחשוב ככה. מה אתה רואה שם כדורגל? תקשיב. אני רואה כאן משחק כדורגל. זה היה לא משחק. עכשיו שנייה יופי. הוא משחק כדי לנצח, חבר'ה שקרה, יש בזה הרבה כסף, יש בזה טלוויזיות, יש בזה זה, כולם יושבים בבית, זה טוב לחברה, רציני, אני חווה שבסדר, שזה מעגל שחוזר על עצמו ולא נגמר. תקשיב. רגע, רגע, לא, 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 זה לא נכון, אם אתה הולך פנימה אתה מגיע לאחד. תקשיב, תקשיב. בוא נגיד לדוגמה שאתה עכשיו צריך.